שלום, כאן דני בן יצחק. אנו ממשיכים עם השאלה האחרונה בבגרות שנערכה בחורף תשע"ח, ינואר 2018, שאלון 801. שאלה 6 עוסקת בהסתברות. מטילים שתי קוביות משחק הוגנות ומחשבים את סכום המספרים שהתקבלו בהטלה. א', מה היא הסתברות שסכום המספרים הוא 12? ב', מה היא הסתברות שסכום המספרים קטן מ-5? נמק. ג', מה היא ההסתברות שסכום המספרים הוא אי-זוגי? נמק. ויש כמה שיטות לפתור את זה. מי שרוצה יכול לצייר לו איזה טבלה קטנה ולראות את הדברים. זה גם עוזר לרוב האנשים, אז אני מציע כבר, אני בדרך כלל מצייר 7x7. אפשר לצייר את זה קצת יותר גדול, אבל זו טבלה מאוד נוחה. אני לא אמלא את כל המשבצות כאן, אני פשוט אכתוב כאן 1, 2, 3, 4, 5 ו-6, וגם כאן 1, 2, 3, 4, 5 ו-6, וכאן אנחנו רוצים טבלה של סכום. אנחנו רוצים סכום 12, יש לנו רק אפשרות אחת של סכום 12, וזה 6, 6. אז בסעיף א', ההסתברות שנקבל סכום 12, היא שווה להסתברות שאנחנו נקבל בעצם את האפשרות 6-6. ככה אני אוהב לסמן את זה. וזה בעצם רק אפשרות אחת, מתוך 36 אפשרויות, 36 משבצות שיש לנו כאן בדיאגרמה, בטבלה הזו, ותשימו לב שכל משבצת מייצגת אפשרות. זה שאני מקבל 6-6, זה רק אפשרות אחת, סכום 12. אז זו ההסתברות. סעיף ב', אנחנו רוצים סכום קטן מ-5. עכשיו, איך אני יכול לקבל סכום קטן מ-5? נתחיל לספור אפשרות. אם אני אקבל 1-1, זה סכום 2, זה טוב לי. 1-2 זה 3. 1-3 זה 4. שימו לב ש-1 ו-4 זה כבר 5, אז זה לא טוב. 2-1 זה 3. 2-2 זה 4. 2-3-5 לא טוב לי. 3-1 זה 4. אז בעצם אני שם לב ש... בסכום שקטן מ-5, יש לי למעשה 1, 2, 3, 4, 5, 6 אפשרויות מתוך ה-36, ואם תצמצמו במחשבון, אז 6 מתוך 36, זה אמור לצאת לכם שישית, אוקיי? סעיף ג', מהי ההסתברות שסכום המספרים הוא אי-זוגי, סכום אי-זוגי, שימו לב מה יש לנו כאן, נמק. אז איך יכול להיות לי סכום אי-זוגי? אם תשימו לב בעצם כשיש 36 אפשרויות, אז לשים לב, זה זוגי, 4, זה גם זוגי, ואם אני אמשיך ככה, אני אשים לב שפה יוצא 5, 5, 5 ו-5, וכאן 6, 6, 6, 6 ו-6, כאן 7, 7, 7, 7, 7, 7, אחר כך 8, 8, 8, 8, 8, וכך הלאה. אני יכול להשלים את הטבלה הזו. אוקיי? ואני יכול ממש לספור כמה יש לנו כאן. אוקיי? מי שאין לו כיוון אחר, פשוט אומר, הנה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ו-18, וזה מאוד הגיוני. חצי מהמספרים כאן, יוצאים אי-זוגים, וחצי זוגים, אז זה 18 אפשרויות מתוך 36, שזה חצי. הסיכוי שיצא זוגי או אי-זוגי הוא בעצם שווה. קחו לכם כמה שניות, ודאו שבאמת הכל ברור.
אם יש למישהו שאלות, הוא מוזמן להגיב ולשאול. אוקיי, עכשיו שימו לב שכתוב לנו כאן נמק, אז בואו נכתוב כאן את הנימוקים. נימוק. בסעיף ב', האפשרויות הן, אמרנו סכום קטן מ-5, זה יכול להיות 1-1, 1-2, 1-3, אחר כך הלכנו ל-2-1, 2-2, ולבסוף היה לנו בעצם את 3-1. בסעיף ג', הסתברות שסכום המספרים הוא אי-זוגי, לפי הטבלה, יש 18 אפשרויות לסכום אי-זוגי מתוך 36. אוקיי, כתבתי איזה הסבר כלשהו, ואז באמת רואים שיש כאן איזה נימוק שהוא הגיוני. אז אני אשמח לראות תגובה בתחתית הסרטון, אם למישהו יש שאלות נוספות, הוא רוצה שאני חדד משהו, אז הוא מוזמן להגיב ולספר לי מה לא מובן. וכרגיל, כל מי שיוכל לעזור לפרסם את האתר דני בן יצחק לכל המכרים שלו, ולשכנע תלמידים נוספים להירשם לקורסים שלנו, אנחנו נודה לו מאוד תודה, להתראות בהמשך.